פיגוע בצומת מגידו, עדיין יש יותר סימני שאלה מאשר דברים חדשים שמגלים. ממש כך, ולמרות התרועות שונות שהיו בידי מערכת הביטחון, וס וספציפית בידי צה"ל, עד עתה לא ממש ברור. איך הוא חצה, מתי הוא חצה, מה בדיוק קרה שם של אותו חמוש שהגיע והניח את אותו מטען בצומת מגידו. ועוד יותר מכך, גם עכשיו במערכת הביטחון אומרים, נסראללה לדוגמה לא לקח אחריות על הפיגוע הזה, משהו שהוא היה יכול אולי לעשות כדי להשיג איזשהו דעת קהל בתוך לבנון עצמה. מה שמעורר שאלות האם באמת חיזבאללה מעורב בפעילות הזו, או שזה ארגון אולי מזוהה חמאס בלבנון. ולפי אותו גורם ביטחוני שאני מדברת איתו, בישראל מעוניינים להגיד אבל בגלל אי הבהירות הגדולה, לא כל כך ברור מי אמור להיות היעד.